שבוע טוב. שבת יצא כמובן בארץ ישראל, אחרת לא הייתי עושה את הסרטון הזה, וחכה עד שהיא יוצאת בכל המקומות בעולם לפני שהוא יתפרסם. בשיחה זאת הייתי מבקשת לתת לכם טיפ טוב. אם תלמיד מאוד עבה להתקבל לישיבה מאוד רצויה, יוקרתית, בה יש הרבה ביקוש, אולי מומלץ לו לא להשמיץ את יושב הראש של הישיבה. זה במיוחד נכון כשמדובר בישיבה של מעלה. בעזרת השם, בשיחה הזאת הוכיח כי גן עדן לא רק הישיבה של מעלה, וכי אדם לילית, חווה והנחש אחד, והם ראש הישיבה. אז אם מישהו מאוד מאוד רוצה להתקבל לישיבה, היא לא כדאי לדבר שטויות על היושב בראשה. עדן, לא, נחזור אחור, נחזור ממש אל הבסיס. השם הוויה בלי ניקוד שווה ל-26 כידוע, ו-26 זה אותו דבר כמו 1025. 1025 זה אדם את חווה. בכל החישובים האלה, כשיש עוד סופית, אני עושה את החשבון של הערך של האות הסופית. אז אדם את חווה זה 1025, זה שם הוויה לא מנוקד. אז זה ראשית כל. השם אלוהים 646 זה מדברת, פוסקת ולדורות. אז השם אלוקים זה חווה מדברת את אדם. חווה פוסקת את אדם. חווה, הערך של השם חווה זה 19, זה הוגה. הערך של השם לילית הוא 480. זה תלמוד, לומדת, מולדת, עדות, דעות. זה גם אתה עד או אתה עד. זה אתה מתגלם. בעזרת השם אני אראה לכם את כל החשבונות האלו. מתחת לסרטון אתם תראו את זה, כי זה נכון. אדם זה אם פלוס דלת. דלת היא שווה ל-4 או 1003.
חילופים חשובים לאות דלת זה כל בית ישראל וגם מגשימים. אז אדם זה אם מגשימים, אם כל בית ישראל. האות גימל היא שלוש או אלף ושתיים, ולכן היא בשרך. אז מגשימים זה בשרך שמיים. אז אדם זה אם בשרך שמיים, או אם בתום שמיים. עדן זה 774. זה למדן. למדן. זה גם שבת פלוס 72. 72 זה היה, הווה, ויהיה. אז עדן זה שבת, היה, הווה, ויהיה. שבת זה 702, זה בן. להבין זה לגרום למישהו אחר להבין. אז אדם שהיום אנחנו אומרים מבין כשאנחנו מתכוונים לבן, שזה שבת. אז שבת ועין בית זה בן, היה, הווה, יהיה. יום שבת זה בן התורה. יום זה 616. בן התורה זה יום שבת. אז אנחנו מגיעים ליום השבת של היה, הווה ויהיה, כשאנחנו בנים נכונה את התורה. אדם קדמון זה אקדמון פלוס דם. דם 604, אותו דבר כמו 1603, זה עץ החיים. אז אדם קדמון זה אקדמון עץ החיים. עץ הדת טוב ורע זה 1742, זה אותו דבר כמו 743, זה מגן או מיגן. זה גם לב אשתי. זה גם לעשות שלום. לעשות שלום זה עץ הדת טוב ורע. לעשות כתוב בתורה בוו. היא לכך זה 806. זה הערך של ציון, של לערוך וגם משכילות. אז לעשות שלום זה שלום ציון, זה משכילות שלום. זה עץ הדת טוב ורע. הביטוי טוב ורע זה 293. יוד וזיין זה זהה, הזה, ההוא, טוב כמובן, וגם כל ספרי התורה. זה 1016, אותו דבר כמו 17,
אז י' ז' טוב זה כל ספרי התורה. ורע זה קרמיו. אז טוב ורע זה הפרח זה כל ספרי התורה קרמיו. ואנחנו רואים בקרמיו כף בהתחלה וו בסוף זה שם הוויה. אז לא קרה שום חטא בגן עדן. חטא זה חטא ויוד. זה חי. זה בהווה. אז אנחנו לומדים אודות אדם וחווה. אדם את חווה זה הוויה. כי הם בהווה. אדם אינו מגיע אל מה שנקרא ההווה עד שהוא יכול להיות בנוכחותם איתם. וכל מי שמשמיץ אותם וחושב שהם עשו משהו נוראי והוא במקום לשפוט אותם אינם יכולים לעמוד בפניהם, לכן הוא לא בשום הווה. הוא באיזה עבר או באיזה עתיד, דהיינו, הוא לא ממשי. לופטמנשקייט. ספיריטואל. להיות ממשי, להיות אקטואלי, זה אך ורק בהווה, וזה חי. לא חטא, אלא חי. זה מוביל אותנו על מי זה משיח. משיח זה ההגשמה. ההגשמה. זה גם מם פלוס שין יוד חט, זה שם האות, שם הנקודה חיריק. אז כל, בכל מקום אנו רואים מם פלוס חיריק זה משיח. זה גם חידוש, חט יוד שין זה חידוש. ומם יוד זה לי, זה גם אבותיכם. מם זה 40, אבותיכם זה 1039, זה אותו דבר כמו 40. אז חידוש אבותיכם. עוד חילוף לאות מם, השווה ל-1039, שזה 40, זה משפטים. אז משיח זה חידוש משפטים. אמרנו שמם זה גם אבותיכם, זה כתר אבותיי, או כתר אחדות. המשיח 363 זה אותו דבר כמו 1362, זה פירוש נכון. פירוש נכון. נכון זה 776, זה בעדן. אז המשיח זה פירוש בעדן. אנחנו אמורים להגיע לארץ ישראל. אז כדאי לנו לדעת כמה חילופים מאוד מאוד חשובים לישראל, שזה 541 או 1540. ישראל זה הולך, זה חג לך, זה אליך, זה אוהל שרה או שרה לאה, זה גם
נווה לילית. זה גם אני לילית. המשמצת לילית, החושב כי היא שד, אינו יכול להגיע לארץ ישראל. כי ארץ ישראל היא הנווה של לילית. לילית, אמרתי, לומדת, מולדת, תלמוד. הם פשוט לא לומדים תורה נכונה כל עוד הם אינם רואים את הזהות של הוויה, של אדם, של חווה, של לילית ושל הנחש. זה המשיח. הם אחד. לילית וחווה זה לומדת והוגה. ביחד 505. זה הערך של השם שרה. ואמרנו כי ישראל זה אוהל שרה. אז ישראל זה אוהל לילית וחווה. אוהל לומדת והוגה. 505, לילית וחווה, לומדת והוגה, שרה, עלתה. זה גם הלכה למעשה. המחיש את הזהות של לילית והוויה אינו יכול ללמוד הלכה למעשה. הוא לומד את הדמיונות שלו מה זה הלכה למעשה. הוא מומחה באשליותיו. ואשליות כל אלה שגורשו לבבל כי הם סירבו לקבל אמת זאת. ולכן הם לא היו ראויים להיות בארץ ישראל, כי הם השמיצו את לילית ואת חווה, ולא ראו את הזיהוי של השמות האלה עם הוויה. ומי שמשמיץ את ראש הישיבה מתבקש לצאת. זה דבר שלא עושים. הלכה למעשה 505 זה גם 1504. זה תם דרש. תם דרש. זה גם החוקים העליונים. אז החוקים העליונים והלכה למעשה וחווה ולילית, כל זה היינו הך. מי שמחיש את אמת זאת לא לומד הלכה למעשה, לא לומד החוקים העליונים ואינו ראוי לשבת בנוכחותן של ראש הישיבה, של ישיבה של מעלה, של האקדמון. אדם קדמון, אקדמון, עץ החיים. עץ הדת טוב ורע זה לעשות שלום. זה שלום ציון, שלום משכילות. מי שאינו רואה את הדברים האלה, גורש מהגן, מגן, זה עץ הדת טוב ורע. ושלא יהיו לכם אשליות, כי אחרי המוות, בן אדם שהכחיש את הדברים האלה,
פתאום רואה את זה. אם בן אדם שרוי באשליות כשהוא חי, האשליות האלה הולכות יחד איתו אל העולם הבא. אני שמעתי כמה סיפורים על אנשים שהיו להם חוויות של near death, והדבר הזה הפחיד אותי עד מאוד, כי אני שמעתי מהתיאורים שלהם, ממה שהם חוו, שהם יצאו מגופיהם, קודם כל כשהם מתו, ואין שום צורך לכך, והם היו עדיין במודעות של האשליות, הם עדיין הזו. המצב הזה מאוד מאוד מפחיד. לכן אני אומרת לכם את הדברים האלה כדי להציל אתכם מהמשך האשליות. מה זה אחרי מוות? אחרי מות? מות, כאמרתי בעזרת השם בכמה שיחות, זה 446, זה האמת. אחרי זה 219. 19 זה השם חווה. זה 19. והרש, שזה 200, זה הנני פה. אז אחרי מות זה הנני חווה האמת פה. כשבן אדם חווה את הדבר הזה, בין אם הוא עדיין בתוך הגוף, והאמת היא שזה קורה אך ורק בתוך הגוף, אם בן אדם יצא מהגוף, זה אומר שהוא לא הגיע להבנה הזאת, והוא היה צריך לעזוב את הגוף כדי למות. אותו בן אדם החי בהווה, הוא מגיע לאמת זאת, חי לנצחים. אלא, אם מפני שהוא השמיץ את חווה לאורך כל הדרך, ובמקום להבין כי אחרי מות היא מתגלה לו כהאמת האבסולוטית, במקום לרוץ עליה בקסטזה שאין לתאר, הוא מרגיש כלימה. כי הוא השמיץ אותה, והוא חשב שבגללה היה מוות המוני, והוא לא הבין שמוות המוני, גם זה האמת ההמוני, כן? האמת האבסולוטי. כדי להגן עליכם מהכלימה הזאת, אתם לא מגיעים למצב של אחרי מות. אתם ממשיכים להיות במין דמדום. נשתהן ונשתהר. אז הייתי ממליצה לכל מי שבאמת רוצה להגיע אל גן עדן וללמוד תורת אמת בישיבה של מעלה, שיתחרט על הדופי שהוצאתם, הדיבה שהוצאתם, אודות השם, שזה חווה את אדם, לילית, התלמוד, הלומדת, מולדת, חווה, ההוגה, אדם, את, אם, כל בית ישראל, להתנצל כי לא הבנתם. וזה יהיה מובן, כי באמת הלימודים הם כל כך גבוהים ש... זה בהחלט יכול לקרות שבן אדם אינו מבין, אבל יש הבדל לא בן
אבל יש הבדל בין להיות במצב שלא בן, ויודע שהוא אינו בן, מתבקש להבין, לבין אלה שחושבים שהם פירשו נכונה את התורה, והם במצב לשפוט את הוויה. אתם מבינים מה אתם עושים? אתם שופטים את הוויה. הוויה זה אדם את חווה. אם אתם אומרים כי הם עשו משהו נוראי, אני מדברת בלשון הרבים, מדבר בלשון היחיד. אם אתם אומרים כי הוויה עשה משהו נוראי, זה אדם וחווה. אינך יכול לעמוד בנוכחותו. יש הסתר פנים כדי להגן עליך. כי אם השם מתגלה לאותה חווה ואותו אדם, שמעת משהו נוראי, הכלימה תהיה קשה מלסבול. אז כדי להגן עליכם מכלימה כזאת, השם מסתתר בפניכם. אז אם אתם רוצים את הגילוי הזה, לפחות להודות כי טעיתם, כי לא ראיתם את הדברים הנכונה, ולהיות פתוחים לראות את האמת. שבוע טוב, ושמעתם ש... תודה ששמעתם.